וזאת אנה. כמו כל החברים שלה, אנה היא דמות בעולם וירטואלי שנוצר על ידי קוד. אנה תעזור לנו להגדיר ארבעה מושגים בסיסיים בתכנות מולכי עצמים. המושג הראשון הוא עצם, או באנגלית אובייקט. העולם של אנה מורכב מעצמים. העץ הוא עצם, איש השלג הוא עצם, השמש, הקרקע וכדורי השלג הם עצמים. וגם אם היא לא יודעת את זה, אנה בעצמה היא עצם שנוצר על ידי הקוד. עצמים אחרים הם בלתי נראים, יש עצם שאחראי על מזג האוויר, הוא מנהל עצם אחר שאחראי על פתיתי השלג, יש עצם שאחראי על יצירת העצים, ואחר אחראי על יצירת ילדים. אפילו יש עצם שתפקידו רק לייצר מספרים אקראיים לשימושם של עצמים אחרים. עולמה של אנה הוא רשת מהונדסת בקפידה של עשרות אלפי עצמים. יש להם מגוון אינטראקציות מורכבות ביניהם, ובכל רגע בעולמה של אנה עצמים נוצרים ונהרסים, מתייעצים ומחליטים. מאצילים החלטות ומציפים בעיות. תכנות מונחי עצמים הוא התורה של בניית מבנים כאלה, כשם שאדריכלות היא התורה של בניית מבנים פיזיים. המושג הבסיסי השני הוא מחלקה, או באנגלית, class. אלו הן נסרין ושירה, גם הן עצמים שיצר הקוד. לאנה נסרין ושירה יש שמות שונים, לבוש אחר, והן בנות גיל אחר, אבל לכולן יש שם, לבוש וגיל. כולן גם יודעות לבצע את אותן פעולות, הן יודעות למשל לרוץ, לקפוץ, לזרוק כדורי שלג. שלוש הילדות הן עצמים מאותו סוג או קטגוריה ונוצרו מאותה תבנית. לתבנית כזאת קוראים מחלקה. ואתם בטח מזהים מחלקות נוספות בעולם שלנו. מחלקה עבור כדורי הפרווה, מחלקה עבור העצים, אחרת עבור אנשי השלג וכן הלאה. בעצם כל עצם, בתכנון מלכי עצמים, משוייך למחלקה, אפילו אם הוא העצם היחיד ממנה. עצם של מחלקה נקרא גם מופע או אינסטנס של המחלקה. כל מחלקה מגדירה אילו תכונות או אטריבוטס יהיו לה מופעים שלה. למשל, המחלקה child, ששלוש הילדות הן מופעים שלה, מגדירה שלכל ילד יש, בין היתר, שם, לבוש וגיל. מחלקת העצים עשויה להגדיר שלכל עץ יש גודל. מחלקת כדורי השלג תגדיר שלכל כדור שלג יש מיקום, מהירות או רדיוס וכו'. המושג הבסיסי השלישי, אם כן, הוא תכונות. חוץ מתכונות, כל מחלקה מגדירה גם את הפעולות שמופעים שלה יודעים לבצע. המחלקה צ'ייד למשל מגדירה את הפעולות של ריצה, קפיצה וזריקת כדורי שלג. בזכות הפעולות האלה, ענה נסרין ושירה, שהן עצמים שנוצרו מהמחלקה, יכולות לנוע ולשחק. הפעולות שהן מחלקה מגדירה נקראות שיטות או methods, וזה המושג הבסיסי הרביעי. לדוגמה, במחלקה טרי עשויה להיות שיטה שמזיזה את העץ בהינתן עוצמת הרוח. לכדורי שלג יש שיטה שמגדירה את ההתנפצות שלהם כשהם פוגעים באיזשהו משטח. בג'אווה ריצת התוכנה כולה היא רצף של שיטות שמפעילות זו את זו. לסיכום, כל עצם הוא מופע של מחלקה כלשהי. המחלקה מגדירה אילו תכונות ושיטות יהיו לכל העצמים שלה. הריצה של תוכנה מונחת עצמים היא האינטראקציה שבין העצמים.